הסכם אוסלו מת, עם ישראל חי! כל גוש קטיף, אנחנו חוזרים! חולות הזהב של עזה שלנו. בלי התיישבות אין ביטחון. צריך לחזור הביתה ולשלוט על השטח. עלינו ליישב את עזה. לעודד מרצון, נכון, לעודד מרצון, אתם צודקים, לעודד מרצון שילכו מכאן. אתם צודקים. אתמוך בידי ממשלת ישראל לתקן את העוול הנורא ולשוב לגוש קטיף וחבל עזה, שהיה מקום יישוב יהודי מקדמת דנא.